חדות מאוד, אבל זאת כנראה תגובה תל אביבית מאוחרת למה שקרה אתמול בעולם הרחב. כן, בסך הכל אנחנו חזרנו למסחר לאחר ימי החג, ובעצם אנחנו משלימים פערים בראש ובראשונה לימי המסחר שהיו בחול, אבל זה לא נגמר בכך. אם אנחנו מסתכלים היום מה קורה בארצות הברית, אנחנו רואים המשך ירידות שערים בארצות הברית בכל הבורסות המובילות, וזה על רקע נתונים כלכליים גרועים שפורסמו היום בארצות הברית היום בערב. עדיין המחולל הוא המשבר האירופי. כן, בהחלט, כמו הסיפור של התמונות, גם פה הגוש האירופי, אם זה צרפת, אם זה ספרד, משפיעים על השווקים, על האווירה בשווקים. המשקיעים חוששים שבעצם לא יעשו הצעדים שצריכים לעשות באירופה כדי לאושש את הכלכלה האירופית. אנחנו רואים את היוונים יוצאים לרחובות במקום להתמודד עם הבעיות הכלכליות שלהם, וזה בהחלט משפיע גם עלינו בישראל. יאיר, תודה רבה לך וסוף שבוע נעים. להתראות. סוף שבוע.